חדשות ספורט יום שני 16 בינואר, ברצלונה ניצחה 3-1 את ריאל מדריד בסופר קופה הספרדי וברצלונה זכתה בסופר קופה הספרדי, המשחק היה בערב הסעודית. כבשו לברצלונה גבי לבדובסקי ופדרי צמק בנזמה. מכבי חיפה ניצחה אתמול במחזור ה-18 בליגת העל 2-1 את הפועל ירושלים. כבשו למכבי חיפה סק ואצילי שווה זמנית גיא בדש. היום במחזור ה-18 בליגת העל 8:30 בערב שידור ספורט 5 בטדי ביתר ירושלים מול מכבי תל אביב. המשחק שנדחה בגלל הצפת המגרש בסכנין יתקיים בתאריך 7 בפברואר בני סכנין מול הפועל באר שבע בתאריך 7 בפברואר. 7 בפברואר. אתמול הפסידה הפועל תל אביב להפועל ירושלים ברבע גמר גביע המדינה בכדורסל 77-96. תוצאות מרבע גמר גביע המדינה בכדורסל בשבת, באר שבע הפסידה לנס ציונה 77-80. במשחק נוסף בשבת ברבע גמר גביע המדינה בכדורסל הפסידה חולון להפועל חיפה 78-80. היום בשש בערב שידור ספורט 5 ברבע גמר גביע המדינה בכדורסל מכבי תל אביב מול בני הרצליה. עד כאן ספורט תוצאות.